שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. הנושא שלנו חינוך לשמחה. הזכרנו כבר כמה היבטים, והפעם אני רוצה להתייחס להיבט נוסף. אין ספק בדבר שכדי שילד יהיה שמח צריך להיות לו ראייה מאוד מאוד מסוימת על העולם ועל המציאות. מדוע? מפני שיכולים להיות הרבה גורמים חיצוניים שיגרמו לאדם להיות עצוב. בלשון קדמוננו, גורמים מעציבים. אירועים, מפגשים, התרחשויות, מקרים המעציבים את האדם. אדם יכול לקבל מכה, בין גופנית, בין נפשית. יכול להיפגע, יכול לאבד דבר מה. יכול להיות סדרה, או יכולה להיות סדרה ארוכה של אירועים. העלולים להשבית את השמחה. וכדי שילד ישמח לחנך אותו לשמחה, צריך להיות לו מבט על כל האירועים האלו. כשם שאיזו עשיר השמח בחלקו, זה סוג של מבט. כך איך להתייחס לכל המקרים המעציבים. האם איפה לשים את המבט העיקרי על הדברים החיוביים והמשמחים או על הדברים המעציבים? ילד יכול להגיד כל דבר שקורה להגיד אוף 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 שוב עוד פעם, והסיכוי שהוא ישמח בחיים יהיו אפסיים. האם המבט שלו ממוקד אל הטוב שבחיים, או אל הדברים המענגים בחיים, או אל הדברים המכאיבים בחיים? וזה עניין של חינוך. על מה אתה מביט? על מה אתה מסתכל? את מה אתה לוקח ללב? וזה עניין של חינוך ממש. בגלל שזה להרגיל את האדם להסתכל על הטוב שבחיים, על הדברים המוסיפים אושר, אושר באלף בחיים, אותם לשים כדבר עיקרי, ולהיות מסוגל להיות, להתעלם, להיות אדיש כלפי הדברים היותר, הפחות מוסיפים עונג ואושר ושמחה. על מה להסתכל? בלשון אחרת, על החצי כוס המלאה או על החצי כוס הריקה. זה עניין של הרגל ושל מבט אסטרטגי על החיים. באיזה אסטרטגיה אתה מסתכל על החיים? וזה דבר שצריך להרגיל את הילד. זה עוד אחד ההיבטים של החינוך לשמחה. שלום שלום, יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.